לונדון, פריז, ניו יורק, ברלין, בכל עיר גדולה שמכבדת את עצמה יש מרתון מסורתי אחת לשנה. אבל כאן, אחרי שמטפסים את העליות לירושלים, מסתפקים בחצי. יהיה לנו היום 21 קילומטר תחרותיים בנופי המקסימים של עיר הבירה שלנו. ריקודים, פאן, דוכנים, חצי מרתון ירושלים. אנחנו יוצאים לדרך. חצי מרתון ירושלים הבינלאומי זו השנה ה-17 ברציפות. אנחנו מדברים כיום על מעל 3,000 רצים שהתחרו בשני מקצים, ל10 קילומטרים ול21 קילומטרים. אני כל פעם מתרגש מחדש לראות אלפי רצים שמגיעים לירושלים, מהארץ ומחול. מעבר לכך, המסלול שלנו מסלול אתגרי, בגלל שירושלים, במבנה הטופוגרפי שלה, היא עיר קשה למרוץ. זאת אומרת, בגלל עליות וירידות. יש כאן רצים שמגיעים במשך שנים ארוכות, הם לא מפספסים את המרוץ שלנו. כמה שנים אתה רץ? הרבה שנים, 40 יותר, משהו כזה בערך. אני אוהב לבוא לראות את כל השטח ואת כל האנשים. זו תפארת בשבילי. וההרגשה לרוץ לצד הנכד, זה עושה משהו יותר גדול? זו פעם ראשונה, אני מזעזע. ביקשתי ממנו והוא אמר שהוא ירוץ והפתיע אותי. לרוץ לצד סבא? כן, זה חוויה שאי אפשר לתאר אותה במילים, רק בהרגשות. הריצה עצמה היא חוויה מענה מאוד. זה אתגר מעניין. מי הגיע ראשון? הנכד ינצח, אבל אני אשמח שהוא ינצח אותי. אייל נפצע בלבנון, נפצע קשה מאוד. אייל כמעט עיוור לגמרי, נפגע פגיעת ראש, סיפור מרגש ביותר. אני מתרגש בפני כל תחרות, אבל זה חלק מההתמודדות שלי עם החיים. ההתמודדות עם עצמי פיזית לא כל כך קשה. כל הזמן החברה שופטת אותי בצורה של אתה מסכן, אתה מוגבל, בטח אתה גם פסיכי, אז אני עושה את הדברים איך שאני רוצה וצוחק על כולם. כאשר אייל השתחרר מבית לוינשטיין אחרי שהוא שהה שם שנה וחצי, היה כתוב שם בתעודת השחרור שהוא אינו בר שיקום. אני חושב שעצם העובדה שאייל רץ ורץ מצוין במרחק של חצי מרתון זה ניצחון הרוח על הגוף ברמה הכי מוחשית שאני יכול בכלל לחשוב עליה. 3, 2, 1. אתה יכול לראות את הססגוניות, את המזג אוויר הנפלא שיש לנו, ואני בהחלט מקווה שלקראת שנה הבאה אנחנו נרוץ מרתון מלא של 42 קילומטרים. ירושלים יכולה לעשות את זה, ויודעת לעשות את זה יותר טוב מכולם. ירושלים של זהב, אוויר הרים צלול, חיי. באת לנו באמצע העלייה, חוכמה גדולה. זה לא פייר. השמיים הם הגבול, שם 3 קרחים. אגודת קרחי ישראל. רצים למען השיער. אולי זה יגדל. אסף מנו הראשון, גבירותיי ורבותיי, כל הכבוד, הנה הוא. זה פעם הראשונה שאני מנצח בחצי מרתון. זה היה לי מאוד קשה, ולא עשיתי מתיחות. כל הגב שלי היה תפוס כל הדרך, וגם הצעד נתפס לי. בסופו של דבר, בעזרת השם ניצחתי. Es muy divertido, muy lindo correr en Jerusalén. אני מארגנטינה, בואנוס איירס. אתמול אכלתי אסאדו, סטייק לפני תחרות, שיהיה לי כוח, חוויה, נוף מדהים, ארגון מדהים. רצתי את 10 קילומטר, המסלול היה קשה, אבל בתור אימון זה היה טוב. באמת שזה מרגש, כי אני אוהבת את העיר הזו. חבר'ה, 3 קילומטר עלייה וסיימנו את זה, אייל. לא לוותר! אנשים לא מבינים את זה, הוא מלך. מדהים פשוט. המסלול היה יותר קשה משנה שעברה, באמת, עליות חדות, אבל מזג אוויר מצוין, היה טוב, לכן הצלחנו גם לעשות צעד יותר טוב משנה שעברה. עשית לו בית ספר היום? יוצא ככה, אני יודע. בכל זאת הוא עושה לי בית ספר בגיל, אבל במרחקים. נפרדנו על ההתחלה, בהתחלה הוא הלך למקומות הראשונים, ואז כבר איבדתי אותו. אתה נותן לנו כוח. אתה מחזיק אותנו עד הסוף. אייל הוא גיבור גדול, הוא ממש גמר היום את הריצה באפיסת כוחות מוחלטת. זה עודד! קדימה לעודד! אבל זה המסע אלונקות לא קל. יכול להיות שהמסע אלונקות הזה היה כמו כל החיים של אייל, שזה מסע אלונקות לא פשוט. הוא שמע בכל כך הרבה מקומות שהדלת סגורה, ושלא יצא ממנו שום דבר, ושחבל על הזמן, תחכה בבית, תחכה למוות שלך.
ואייל בחר בחיים, אייל בחר לצאת מהבית ולרוץ.